שלום וברוכים הבאים, שמי אמנון בצלאל ואני מבצלאל קליניקה לריפוי טבעי. מהו החומר הטבעי שנוגד דלקת, עוזר למערכת העיכול שלנו ועוזר לנו להתגונן מפני סרטן? אם לא ניחשתם, אז זהו הקורקום. היום שהחלטתי לבשל אורש צהוב, נזכרתי עד כמה הקורקום חשוב והחלטתי לשתפכם בידע שלי. בסרט שלפניכם סיכמתי את התכונות הבריאותיות של הקורקום. אז בואו יחד איתי לצפות בסרט שהכנתי עבורכם. תחילה נעשה סדר במושגים. הקורקום הוא תבלין צהוב שנמצא במטבח. הקורקומין נמצא בכמות קטנה בקורקום, והוא חומר הפעיל שאיתו עושים את המחקרים ומייחסים לו את התכונות הבריאותיות. מה היחס ביניהם? מסתבר שתבלין הקורקום מכיל 3-5% קורקומין, ולכן ההמלצה לאדם בריא להרבות בקורקום, לאדם חולה מומלץ לקחת כמוסות שמכילות 95 ומעלה קורקומין. מה קרה שהחוקרים התחילו פתאום לחקור את הקורקום? יש מחקרים רבים סביב התבלינים וצמחי מרפא. נושא הקורקום התחיל כאשר גילו ששיעורי הסרטן בהודו נמוכים יחסית לאוכלוסיית המערב. והשאלה הייתה מדוע. באדם יש כ-30,000 גנים, חלקם במצב כבוי, והם יכולים להיכנס לפעולה עם עקב שינוי במצב הרוח שיוצר חומרים כימיים או על ידי תזונה מסוימת. הקורקום משפיע על 700 גנים. הוא גם מסייע בהחלמה ממחלת סרטן, ואת זה אני אמשיך, בהמשך אני אסביר את זה יותר. הוא אנטי דלקתי, הוא אנטי אוקסידנט, כלומר גם מנטרל רעלים. אני רוצה להביא מספר מחקרים שנעשו על הקורקומים ועל מחלת הסרטן. מחקר שנעשה השנה מגיע למסקנה שקורקומין יכול לעצור סרטן המוח בעכברים שנקרא גליובלסטומה, ללא תופעות לוואי, וגם פועל בסינרגיה עם שתי תרופות כימותרפיות. לפניכם עוד כמה מחקרים שמוכיחים שהקורקומין בעצם עוזר לנושא להתגבר על בטיפולי סרטן. אם נסכם את הנושא של סרטן וקורקום, אז הוא מונע ייצור של תאים סרטניים, עוצר התפשטות הסרטן, הורג תאים שעברו מוטציה, כלומר הפכו לתאים לא נורמליים, עוצר ייצור חלבונים שעוזרים לתאי סרטן להתפתח, ומונע ייצור של כלי דם להזנת הסרטן. רק מספר מילים לפני שנמשיך במצגת בנושא של טיפולים. טיפול טבעי בסרטן צריך לכלול מספר מרכיבים, כמו טיפול רגשי, צמחי מרפא, תזונה נכונה, ולא רק תוספים כמו קורקומין. בנוסף לאותו נלחם במחלת הסרטן, הוא משפיע גם על מערכת העיכול. הוא מפחית גזים ונפיחות כמו תבלינים אחרים כגון כמון, הל, קינמון. הוא גם מסייע לעיכול חלבונים באכילה של קטניות. הוא משפר את יכולת הגוף לעכל שומנים על ידי הגברה של הפרשת המרה. והוא מתחזק את הסביבה של הידידותית לחיידקים המעיים. כמו שאתם יודעים, במעיים יש לנו חיידקים טובים וחיידקים רעים, אז הוא משפר את הסביבה לחיידקים הטובים. כמו כן, הוא משפר את פעולת הכבד בפירוק רעלים, ועל ידי כך הוא מגן עלינו. מלבד מערכת העיכול, הוא גם משפיע על מערכת הדם. הוא מפחית רדיקלים חופשיים, כלומר כל מיני רעלים, שגורמים לדלקות והזדקנות בטרם עת, ויש לו גם תכונות אנטי דלקתיות, הוא מפחית את הכאב, הדמומיות ונפיחות. לסיכום, דוקטור דוד פראולי הגדיר תכונות הבריאותיות של הקורקום בצורה מאוד טובה. הוא אמר, אם הייתי צריך לקחת איתי תבלין אחד שחשוב לבריאות ובעל ערך תזונתי, הייתי בוחר ללא היסוס בקורקום. אז אם אתם הולכים לבשל, תזכרו להשתמש בקורקום ולא במרק העוף שיכול להזיק. אם נהניתם מהמצגת ומהסרטים שלי,
תעבירו בבקשה את הקישור לסרט לחברים שלכם וכתבו למטה תגובות כדי שידע מה הנושאים שמעניינים אתכם. אז להתראות בטיפ הבא.